היי, אני רוצה להזמין אתכם להרצאה מדליקה שהולכת להתקיים ב8:30 בערב במרכז לצעירים באריאל בשישי לשישי. אז על מה אנחנו הולכים לדבר שם? הנושא הזה בעצם קרוב לכולנו, זה איך סוף סוף להגיע לאיזון בין הבית לעסק, בין הקריירה למשפחה, בלי להגיע עם לשון בחוץ לסוף השבוע. אתם יודעים מה יותר מזה? בלי להגיע עם לשון בחוץ לסוף היום. אם נעמיק קצת יותר, אז איך אנחנו יכולים סוף סוף להניח את תחושות האשם ורגשות האשם בצד ולהשקיע זמן איכות עם הילדים כמו שאנחנו באמת רוצים? אתם יודעים מה? להשקיע זמן איכות בעצמנו, לא פחות חשוב. תודו רגע, מתי הייתה הפעם האחרונה? אז אני הולכת לתת לכם כלים, את מיטב הכלים, עם קורטוב של הומור, ואנחנו הולכים להיפגש, אז תבואו ואל תשכחו לבוא להגיד שלום. יאללה, ביי ביי.